מדהים, פשוט מדהים. מקריו של ולרי סקוביץ' בן 64 קיבלו בתדהמה את הבשורה על החשדות נגדו באונס וברצח האלים של ורדית בקר קנות לפני 26 שנים. לראות איש כזה מגיל ולהוציא מבן אדם חיים בחניקה, בידיים. זה כשנה הוא שוהה במעון חוסים בירושלים לאחר שגורש מבלרוס ושב ארצה. זה שיש לו בעיות התנהגותיות, אין שום ספק. אם הוא מתוחכם ומנוון מתוחכם, זה לא מה שהוא הראה. לפני שבוע נעצר ולרי במעון. כשבאו לעצור אותו, לפני שהם תפסו אותו, חדר המדרגות. הם שאלו, אם עלו, אמרתי, למעלה וזה, הם עלו, ונדמה לי ששמעתי שהם אומרים, הנה. קדמו לזה חודשי עבודה של צוות חקירה מיוחד במשטרת מחוז ירושלים שיכול היה בעזרת טכנולוגיה חדשה להתאים את דגימות ה-DNA שנמצאו על גופתה של בקר קנות לקבוצת אוכלוסייה גדולה לפי מוצא. המידע הזה הוצלב עם קבוצת האנשים שהחזיקו רכב מדגם הסוברו שנראה לפי עדויות אוספת ורדית בטרמפיאדה לפני שנרצחה. מאז ועד היום בוצעו מאות פעולות חקירה. עדיין נותרה בידי המשטרה קבוצה גדולה של אנשים. הם יתרו את מקריה של בקר קנות מהתקופה שלפני מותה, גברו עדויות ולקחו בדיקות DNA מכל האנשים הרלוונטיים, ביניהם ולרי סקוביץ'. הם עשו לו תרגיל חקירה. כשהגיעו למעון לקחו דגימות DNA לא רק ממנו, אלא מכל השוהים שהיו בו. הם עשו כאילו כולם, תחת האסלה של כולם, הוא לא הבין שבעצם בודקים אותו. בשחזור שנעשה איתו בזירת הרצח ובהמשך חקירותיו הוא טוען, נסעתי באוטו וראיתי את הגופה, יצאתי ובדקתי אותה, היא הייתה מתה והמשכתי לנסוע. הוא נשאל, מדוע לא הזעיק עזרה? הוא משיב, אני הולך חדש וחשבתי שיחשבו שאני רצחתי אותה, לכן ברחתי משם. זה איך שהוא סוגר את המעגל ואני יכולה ללכת לבית קוללות ולהגיד לוורדית שמצאות אותו ואת יכולה עכשיו לשכב בשקט. בני משפחת בקר קנות מסתגרים היום בביתם. הם קיבלו כבר לפני כשבוע וחצי עדכון על כך שחלה התפתחות משמעותית בחקירה, כזו שהם מחכים לה כבר 26 שנה, מאז יצא ורדית בת ה-27 מלימודיה, ונמצאה מאוחר יותר ביער אשתאו לאחר שנאנסה ונחנקה למוות. לדרי הרחוב במעון סיפרו המדריכים גרסה מרוכחת של האירועים. ממצאי ה-DNA יחד עם הגרסה שמסר הוא ומסרו אחרים מבססים נגדו ראיות שכפי הנראה מקרבות מאוד את פענוח הרצח מלפני כמעט שלושה עשורים.